נתקלת בלופ חוזר במסע שלך עם הלהבה, זה לא מקרי. אני הולכת לתת לך תרגיל שאת הולכת לזהות מה השיעור שלך. אז קחי דף ועט ופשוט תכתבי. מה הסיטואציה עם הלהבה? מה הדפוס שחוזר על עצמו? ואיך את מגיבה? ועכשיו תנסי להיזכר במערכות יחסים בחיים שלך, אם זה מערכת יחסים עם כסף, מערכת יחסים עם הילדים, עם המשפחה, עם חברים. תנסי להיזכר בסיטואציות, איך את מגיבה שם, ואני מבטיחה לך שאת תזהי שהדפוס הזה חוזר בסיטואציות שונות, אבל אותו דפוס. אז עכשיו יש לך את ההזדמנות לשנות את הדפוס ולהתקדם, כי המסע הזה זה מסע של התקדמות. ומה שאת עושה, את עושה פשוט רשימה של כל מיני סיטואציות, איך את מגיבה לאותה סיטואציה, מה הדפוס שחוזר על עצמו, ואיך את הולכת לשנות את זה בפעם הבאה. קל זה לא יהיה, אבל לפחות את יודעת מה השיעור שלך. ניפגש בסרטון הבא.